חברי הקיבוץ, הורים וילדים, וכל השותפים איתנו בסיום שנת הלימודים. הללויה למקהלת בית הספר שתמשיך להנעים, והשיר הבא, איך לא גוונים. כי מיוחד זה השם ומשמעותו מן הסתם, מבחר של צבעים ואלף גוון. יש גוון של עצב וגוון של שמחה, גוון של חורף וגוון של פריחה, גוון מעורר וגוון סוער, כל אחד שונה וקצת אחר. גוונים רגועים וגוונים סוערים, יחד כולם במלאכת סתרים, יוצרים גוון חדש, יחיד ומיוחד, המורכב מצבעיו של כל אחד ואחד. ומאלף גוונים, בערבוביה ובסדר, הולך וגדל פה יופי של בית ספר. אבא. ראיתי את הכנרת זוהרת בטורקיז, רגל כחול כהה, הריה ויטיז. חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. הכל פתוח, הכל יכול לקרות, עם ילדי כיתה ו' בהופעת חליליות. Oh, you feel so good.
שלום, מושג רחב וכולל שקיבל השנה משמעות מיוחדת. גם אנו בבית הספר, מהפינה הקטנה שלנו, ליווינו, התייחסנו ולמדנו שלום. שלום בין עמים ושלום בין מדינות, שלום בין יריבים ושלום בין דעות, שלום כשנפגשים ושלום לפרידה, שלום בציור, בסיפור, אגדה. יש שלום גדול וכלל עולמי, ויש שלום פשוט, כזה יומיומי. נמשיך לקוות ונמשיך לחלום, שלכל גבולותינו יגיע שלום. ובינתיים, גם אנחנו פה, שלום נאמר, בשיר, בתנועה, בטקס קצר. שלום לספרים, שלום למחברות, שלום בין תלמידים ושלום למורות. שלום כיתה א', ב', ג' ועוד. ממחר כולנו עולים כיתות. המון ברכות ושלום מיוחד לילדי כיתה ו' שעולים למוסד. שלום לחודשיים מבית הספר, אך לא נשכח ידידים לשמור על קשר. אז בינתיים, רק שלום של להתראות, בעוד חודשיים בדיוק על הבמה הזאת. את השלום אלינו לחצר תביא בשירה המקהלה הצעירה. ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים גרעינים, נשאם לבבי, עתה הם עולים וצומחים, ושוב המקהלה הבוגרת באהבה להורים. Thank you.
הכאבים. המבוכות. המבחנים. ההצלחות. הביטחון. הכאבים. המבוכות. המבחנים. ההצלחות. הביטחון. ההסמכות. הצעקות והשריקות. החלומות וההורים. החברות והמורים. הטלפונים, הבנים. כל כך מסובך. וכל כך פשוט. זהו רבותיי, גיל ההתבגרות. על החוכמה ועל השטויות, שרו מזמן החיפושיות. למרות הנוסטלגיה, זה מתאים גם עכשיו. את שירי הביטלס לנדה כיתה ו'. Yeah.
church where a wedding has been. It's in a dream, waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? All the lonely people. Do they all belong? Father Mackenzie, writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near. Look at him working, darling, the socks in the night when there's nobody there. What does he care for all the lonely people? Where do they all come from? All the lonely people. Where do they all belong? ולא מתפוצץ, אבל עכשיו היא בוגרת וכישרונית בהחלט. ואחרי שהשנה הזאת עברה כמו חלום, הגיע הזמן לומר לכל שלום. קודם כל, שלום לשתי המחנכות שהצליחו ללמד למרות כל הבעיות.
תודה שהיה לכם מספיק סבלנות ועברתם את השנה להגיש התפטרות. שלום גם לכל שאר המורים שניסו לשמור על קשר ולהיות נחמדים. ברכה מיוחדת נשלח לדור הבא, ההייניקים שיניגו את החברה. מקווים שתעמדו במשימה וכבוד, כמעט כמונו, אולי אפילו עוד. שלום מיוחד לבית ספר גוונים, שלהיות חלק ממנו אנו גאים. זאת הייתה שנת שלום, אחווה וידידויות, תסתדרו בידינו בשנים הבאות. בבית הספר משאירים, ניקח בגאון את שרבית הבוגרים ונשתדל להוביל בכבוד את חברת הילדים. אבא, ידעתם לשתף פעולה גם עם הקטנים, והתייחסתם לכולם כשווים, ביקסתם ועדות, ארגנתם את פורים, הנהגתם את החברה בכבוד רב והפקתם משנה זו את עמי רב. לסיום נאחל כמובן בהצלחה, חכו לנו במוסד אחרי שלנו יקראו את הברכה שלכם כיתה אבא. שמורה לאדמה.